בואנה ג'ורדי הגזמת. לא באמת. בן אל תבורי סטאט. קוראים לי סטטי גבר. יש לה את אותו חיוך בכל תמונה, וסיפורים שאף גבר לא קנה, תמיד עושה דווינים בשכונה, כשכולם צועקים לה שעה יחידה נו בחיית תביני, יש עליי דיבור שאת לא תאמיני, כל מה שאומרים עלייך לא מעניין, אני קורא לך ברבי את עונה לי כן. זה ברור שהיא עונה לי כן. זה ברור שהיא עונה לי כן. ואני עוד מחכה למה זה איתה כל כך קשה שאומרים עליה כל מה